עברית היא השפה הרשמית בישראל, מה שאומר שכל התקשורת בין הממשלה, בין המוסדות הציבוריים לבין הציבור מתבצעים בעברית. השפה העברית, המקור שלה הוא כמובן בתנ"ך. אם מסתכלים על ספר התנ"ך היום ועל השפה העברית של היום, הן שפות מאוד דומות, וכל מי שמדבר עברית ברמה גבוהה יחסית יכול להבין את הטקסט התנ"כי. למעשה העברית של היום עברה מודרניזציה, חידוש, בסוף המאה ה-19 על ידי אקדמאים שחיו אז בארץ, כמו אליעזר בן יהודה, והשפה העברית של היום היא כבר שפה יותר קרובה לשפות אירופיות, ועדיין שומרת על הקרבה והדמיון לשפה התנ"כית. שפה עברית כמובן, שפה שמית, כמו השפות האחרות במזרח התיכון, כמו ערבית וכמו ארמית, אפילו כמו אמהרית. ללמוד עברית עבור אנשים שבאים משפות לטיניות, שפות אירופיות, אנגלית, ספרדית, צרפתית, גרמנית, רוסית, יחסית קשה. זו שפה שנכתבת מימין לשמאל, ואוצר המילים שלה הוא שמי. למרות שחלק מהשפה מתבסס על מילים לועזיות.